אני נפגשתי עם שיראה לי איך הוא מכין כאן סמוסה, שאני ממש רוצה לדעת איך הוא סוגר את הסמוסה. So, yes. כן, האצבע שלו מסכן. עשית האצבע. לא, האצבע שלו, תגיד את האצבע. זה לא נעים? לא, ממש לא. אוי, ממש. אבל דבוק לו גם לאצבע השני, בדיוק באותו מקום, דבוק לו אין זה מוזר. כן, יש לו משהו מוזר קרה לי. אני מקווה שזה בית האצבע. הוא מרטיב אותה. אוקיי. הבנת? הוא שם את הרוטב... הוא עושה מעין קונוס, כשהאצבע שלו למטה, שימו לב. אוי, אלוהים. ואז הוא סוגר אותה. וואי, זה גאוני מה שצילמתי עכשיו. ומניח אותה, סוגר אותה, הבנת? כן, כמו עוד פעם, קונוס, שם מים, סוגר, הצליח הוא קרק זה על האצבע שלו. סוגר יפה. כן, האצבע שלו זה דבר מעניין פה. גדול, זה אצבע שישית. כן. רק עכשיו שמתי לב. וואי, זה אצבע שישית, בוא'נה, זה לא נורמלי. לא שמת לב? אני גם לא שמתי לב, אני לא יודעת. לא, נורא קל לחתוך את זה, אולי גם בצד השני היה לו, וחתכו לו אולי. זה נראה.